איתנו באולפן שירלי והל, מאמנת בפרויקט 252, שלום. היי. אז את יודעת, אנחנו מדברים הרבה על האימון האישי שבן אדם צריך להסתכל על עצמו ולתקן את עצמו ואיפה הוא ומה הוא ולהגדיר מה הוא רוצה בדיוק. אבל בסופו של דבר אנחנו בעולם הדייטים וזה מפגש בין שניים, בין גבר ואישה, בחור ובחורה. צריך גם לעבוד על הרגע הזה, נכון? נכון. אז זה בדיוק מה שאני עושה. אני עובדת על המקום של האנרגיה הגברית והאנרגיה האנושית. אני הגעתי... מותר היום להגיד שזה שני דברים שונים, את יודעת, פוליטיקלי קורקט? לא, אבל אפשר להגיד שזה אותו דבר. תכף אני אסביר. בעצם אני מגיעה יותר מהרפואה המשלימה. ככה התחלתי את הדרך שלי. וכשהגעתי מהרפואה המשלימה, הצתכלתי על האין ויאנג. האין ויאנג זה אנרגיה גברית ואנרגיה נשית. לכל אחד מאיתנו יש גם אנרגיה גברית וגם אנרגיה נשית. אנחנו התרגלנו לעשות מגזריות. להגיד בעצם, רגע, כל הגברים צריכים להיות ככה. גברי בעיניי, זה אומר שהוא היה בצבא. זה אומר שהוא עשה כל מיני דברים מיוחדים, שהוא נראה בצורה מסוימת. גבר שלמשל צריך לפרנס בצורה מסוימת, להיות במקצוע מסוים. לעומת זה, אישה היא עדינה, אישה היא הרגישה, אישה היא המכילה. אם גבר בוכה, בלילה, גברים בוכים בלילה. אז בעצם כל המקום הזה, זה התפיסה שכל אחד מאיתנו הולך. ההסתכלות על גבר, ומה זה גבר, ומה זה בעל, ולפעמים גם הגבר והבעל מתבלבלים, והאישה והאימא מתבלבלים. והמקום הזה, זה המקום שאנחנו בעצם הולכים לדייטים. ובהסתכלות שלי, ומה שאני עובדת הרבה פעמים זה בסדנאות ובכלל, זה גם להפגיש את שני הצדדים ולהגיד, רגע, סליחה, אני גם גבר ויש בי גם רגישות. ואני, האינטליגנציה הרגשית שלי היא טובה, וככה אני יכול להכיל אותך יותר. וזה לא אומר שעכשיו בגלל זה הוא עדין, זה לא אומר שבגלל שהעדינות הזאת זה אומר שהוא לא גברי, אלא הוא יכול להיות גבר עם אנרגיה נשית, ואז יותר להכיל אותך. והיא יכולה להיות אישה עם אנרגיה גברית, ואז יותר להרים דברים, ליצור דברים בתוך הבית. כל הדברים האלה בעצם יוצרים את ההתאמה בין שני הצדדים. אנחנו בדור אבל שכן יותר מקבל את זה, כן? כאילו אנחנו הגבר החדש, מעורב יותר נגיד בהורות, אנחנו כן בדור שמקבל את זה, אבל אתה אומרת לא, עדיין אנשים מקובעים למה שגדלנו עליהם? ממש עדיין מקובעים, במיוחד גם בחברה הדתית. בחברה הדתית, בגלל שאנחנו באמת סגורים בתוך נקודה של עד זמן מסוים יש מסגרות, גבר צריך לעבור 1, 2, 3, 4, הסדר, ישיבה וכדומה, וצבא, ואישה צריכה להיות במדרשה וכדומה, יש איזשהו מסגרות מסוימות. ואז עם המסגרות האלה אנחנו גם הולכים אחרי זה. אישה צריכה למשל כל היום להיות בבית, האישה צריכה כל הזמן להביא הרבה ילדים, זו גישה שהיא מאוד שלנו. ובגישה הזאת, הרבה פעמים ההסתכלות היא שאישה צריכה להיות כנועה, ואמרה לי מתאמנת, ואמרה לי, אני לא רוצה להיות כנועה. אני לא רוצה להיות כנועה, אז אולי לא כדאי לי להתחתן בכלל. וכל הדברים האלה, זה המקום של האנרגיה הגברית והנשית. אבל איך את שומרת על הגבולות? כלומר, איך את דואגת שזה לא ילך לכיוון הפוסט-פמיניסטי, פוסט-מודרני של היום, שבכלל אין הגדרות? איך את, בסדר גמור, את עכשיו רוצה ככה להסביר שלכל אחד יכול להיות ספקטרום מסוים של רגישויות ודברים כאלה, אז איך שומרים על גבולות מסוימים? אז קודם כל, אני לא באה מהמקום הזה של להיות פמיניסטית או להיות שוביניסטית. אני באה מהמקום של מה שמתאים לך. מה שמתאים לך, מה הצורך שלך. אם את חושבת שעד עכשיו, אני יכולה גם להגיד את זה מהמקום שלי, אני חשבתי שגבר הוא משהו מסוים. יצאתי לפני כן, הסתכלתי על גבר במשהו מסוים, הבעל שלי הוא אחרת ממה שחשבתי. וזה בדיוק הנקודה. ברגע שהבנתי שיש הבדל בין גבר לבעל, יכולתי למעשה להסתכל על צורה אחרת בין גבר למה שאני חושבת, לגן גבר של מה שנכון לי. ואז הדברים הם אחרים, ואין שום קשר לשוביניסטיות ופמיניסטיות, אלא מה הצורך שלי ומה באמת נכון לי, בלי לשמוע את כל הרעשים של הסביבה. אז איך נראה אימון ברוח הזו? אימון ברוח הזאת זה אימון שקודם כל, כמו כולם, עובד באמת על המקום הזה הפנימי של האמונות והתבניות, אבל בעיקר איזה תבניות אני רוצה לקחת איתי, ואיזה תבניות אני אומרת להם שלום. ואני יכולה להגיד אותם בגיל 20 לתבניות האלה, לגישה הזאת שאישה צריכה להיות ככה בעיניי, או שגבר חייב לחזר אחריי ולנסוע עד הגולן, אם אני גרה בגולן והוא גר בירושלים. בגישה הזאת, זה מה שאני צריכה להסתכל רגע, על כל האמונות והתבניות האלה, ולשים לב מה האמונה שעכשיו אני צריכה להגיד לה להתראות, ומה האמונה שאני צריכה להגיד לה לא, אני רוצה להמשיך לאמץ אותה בתוכי. וככה אני בעצם עובדת. והזכרת את המגזר. ונשאלת תמיד השאלה, האם הנפרד הוא נכון, האם המעורב הוא נכון, האם צריך איזושהי דרך המלך. את רואה את החבר'ה בגילאים באמת יותר מבוגרים, את רואה את ההשפעה של הדברים האלה? אני חושבת שיש השפעה מאוד גדולה,
אבל כל הרעיון הוא פה להיות מודע. זאת אומרת שאם למשל, אתה יודע שאתה היית רק במגזר, כל הזמן בנפרד מבנות, אז ללמוד את זה, ללכת לאימון או ללכת להכיר נשים בצורה משפחתית, וכן להיות מודע גם לשוני בין האישה לבין הגבר, ולשים לב, האם התבניות שיש לי בראש כלפי אישה הן נכונות או לא. ומתוך המקום הזה אני שולחת את הרבה אנשים לעבודת מחקר, לכו תחקרו. לכו תחקרו את החברים שלכם, לכו תחקרו את האנשים הנשואים, בדרך כלל לא את הרווקים, ותבדקו מתוך המקום הזה האם ככה צריך להיות, האם זאת הגישה. ואת רואה שאנשים פתוחים לשינוי? מאוד. מה ראית? זה הרגע שברגע שיש שינוי, ברגע שהתפיסה משתנה, אני כאילו אתמול הרסתי מתאמנת, וממש, זה העבודה שעבדתי איתה, על המקום הזה של האם אני יכולה להיפתח למקום אחר, לראות גבר בצורה אחרת. אז מה אם הוא קצת מתעונן או לא יציב או, לא, או לפעמים מפותר מהעבודה? מהמקום הזה, ממש להסתכל ולהתבונן באמונות, מה נכון לי, מה הצורך שלי. טוב, שיר ליבל, מאמנת בפרויקט 252, תודה רבה. היי.